ירושלים. חומר מקומי עם מוטי פרנסיס, כל מה שחדש במוסיקה הישראלית, רגע לפני כולם. שבנו אליכם 15 דקות אחרי 8, חומר מקומי ברדיו ירושלים 101 FM. זה הזמן לומר שלום, ברוך הבא לאולפן רדיו ירושלים, איש יקר ומוכשר, אמיר חדד, מה המצב? מה העניין, מוטי? הכל בסדר? וואלה, 10. את האמת, מספיק לי עכשיו, מבחינתי אתה יכול ללכת, החיוך שלך אוטומטית כבר עשה כאן טוב, וזהו. מה נשמע? 10. כן, הכל בסדר. רגע, אז אתה יודע, כל הזמן אנחנו דואגים כאן להדגיש את גאוות היחידה, אז אתה ירושלמי משלנו בשלב הזה, נכון? נכון, גם לעוד כמה שלבים. כן, אוקיי, אז מצוין, אז אנחנו בכלל מבסוטים. אוטוטו, אלבום הבחורה שלך יוצא, מה זה אוטוטו, יש כבר תאריך או שזה... אנחנו מדברים על אזור ספטמבר בעזרת השם, אפילו אולי קודם. אוקיי, ככה לקראת החגים פחות או יותר. נכון, סינגל, עוד סינגל ואז דיסק. יפה, אז בוא רק נזכיר לכל מי שאומר, רגע, אמיר חדד, השם מוכר לי, כוכב נולד 4. נכון. נכון? זה מלווה אותך עדיין הסיפור הזה של כוכב נולד? בהחלט, בטח, זה חלק מהרזומה, חלק טוב ברזומה, שעוזר גם מבחינה מקצועית, גם מבחינה... מקצועית אבל אישית, זה נתן לי ניסיון. אני חושב שדיברנו על זה גם ברן שעשינו בזמנו, לפני הרבה מאוד זמן. אתה בטוח שזה עוזר? כי יש הרבה כאלה שסיימו כוכב נולד ומנסים להעיף את הרזומה הזה כמה שיותר מהקריירה שלהם, כדי לא להיות מזוהים ולא להגיד שהם כוכבים לרגע וכל מיני כאלה. אתה צודק. אני יכול להבין את ההסתכלות הזו, וגם לי היו כל מיני תהיות, אם ככה אני צריך לראות את מה שעברתי שם. כן. זה לא לגמרי שגוי, אבל זה נורא תלוי איך אתה מציג את זה ואיך אתה מסתכל על זה. אני החלטתי לראות רק את חצי הכוס המלאה. כן. והיא לא מלאה בקצת, היא מלאה בהרבה. אוקיי. כי אני יודע, מבחינתי לפחות, שבלי כוכב נולד לא הייתי בכלל מתקרב לעולם הזה של המוזיקה, והיום הייתי סטודנט נטו. באמת? אתה חושב שזה לא היה קורה? שמע, אני לא יכול לראות נסיבות אחרות לדחיפה מוזיקלית כזו, כי עד כוכב נולד לא הייתי שייך לתחום, כן. ומכוכב נולד נהייתי שייך לתחום, אני יודע שזה היה הטריגר, אם הייתי, לא יודע, יכול להתפתח מוזיקלית באופן אחר, יכול להיות, אני לא יודע לראות את זה ככה, אבל מבחינתי זה מה ש... זה מה שיזם את אורח החיים המוזיקלי שלי היום. משם okay. הכל התחיל. אז אני ממש מוכיר לתוכנית. ועכשיו בעונה השביעית אתה צופה? לא. לא, אוקיי. לא, אין לי זמן, הייתי רוצה. גם אין לי טלוויזיה בדירה. טוב, זו כבר בעיה אחרת. רדיו יש לי. מזל. טוב, אז אנחנו נשמע עכשיו את הסינגל החדש שלך, קשה למצוא מילים, שזה גם חידוש, נכון? נכון. תספר קצת. פטריק ברואל, הוא... תגיד שוב. פטריק ברואל. כן, אוקיי. הוא מספר אחד, טוב, קשה להגיד מספר. פשוט אני מנסה לחשוב איך אני אמרתי את זה אתמול, ואיך אתה אומר את זה היום. אני אתן לך שיעור אחר כך, אני אסביר לך. אין, אתה לא תגיד את זה יותר כמו ישראלי מעכשיו. טוב. פטריק ברואל הוא, אני חושב, הטופ של המוזיקה הצרפתית כיום, כבר אני חושב ב-20 שנה האחרונות. כן. כאילו אפשר להשוות אותו לנגיד שלמה ארצי בישראל, אם אפשר לראות בו קונסנזוס, זה מה שקורה שם צרפת איתו. יפה. והוא יהודי עם חיבה לישראל. אני חושב שזה מה שעשה, שאחרי שתרגמתי את השיר שלו, האמת, במקור בצחוק. כן. והוא ככה התגלגל והגיע לידיים שלו, זה מה שעשה שהוא יגיד, וואלה, אני אוהב, זה ישראלי, זה כן. מרגש, זה נוגע לי ללב, כאילו. וכך, תעשה מזה חידוש אופישל. אז זה מה שקרה. ואני הראשון בהיסטוריה של ברואל שמחדש אותו. חוץ מזה שופעתי איתו בפארק רננה כשהוא בא לארץ. מה אתה אומר? רגע, סי בקריירה שלי. יפה, יפה. איך השיר נקרא בצרפתית? שטולדי קומם. בסדר, מה שלומך? אוקיי, ובעברית קשה למצוא מילים, ואז אחרי זה גם נשמע כמה ביצועים שלך כאן באולפן. הנה, אמיר חדד, אורח שלנו. באמצע הרחוב החזקת לי יד ובלי לכאוב אמרת אולי תלכי את בטח לא תחזרי לנטוש הכי פשוט טעות של חלשים אז כנראה שפה נגמור שני דפוקים ליד רמזור כמו סרט רע בזול אין פה גיבור גדול בפח הזה חשבנו נופלים רק אחרים
קשה למצוא מילים שמבטאות את מה שלא יוצא בלי קלישאות. אולי זה זמן לא טוב, אבל אני מתאמן. ז'תם, תני לי רק לומר תודה על הלכלוך שלא יצא. היה מי שצחק, אמרו סיפור מלוקק, נראינו טוב מדי עבור עולם קנאי. קשה למצוא מילים שמבטאות את מה שלא יוצא בלי קלישאות. אולי זה זמן לא טוב, אבל אני מתאמן. ז'תם, בשביל להתאמן. ז'תם, ז'תם. יפה, אמיר חדד, קשה למצוא מילים. איזה זה היה באמת, זו הייתה מבחינתך איזושהי הגשמת חלום לחדש שיר כזה? הגשמת חלום שלא ידעתי שאני חולם עליו, כי לא העזתי לחלום שדבר כזה יקרה, אתה מבין? כן. וכן, ווואלה, כשזה קרה, צבדתי את עצמי. יפה, יפה. טוב, תספר לנו קצת על האלבום. מה צפוי להיות בו? ריבוי סגנונות, אני חושב שזאת המילה העיקרית, גילוי עצמי מוזיקלי שלי. כמו שאמרתי לך, לא היה לי רקע. כן. אז נתתי באלבום הזה כל פן אפשרי שאני יכול במוזיקה כדי להתנסות בכל דבר. אני אמרתי לעצמי, אני צריך לחיות את הזמן הזה כאילו שהוא לא יחזור יותר. כן. כל זה שאני רוצה שזה ישתחזר ויהיו לי עוד 100 אלבומים. כן. בשלב הזה אני מסתכל רק עד קצה האף שלי ואומר ש... זה מה יש וצריך לעשות בזה את המקסימום. אז התנסיתי בכל דבר כדי לא להרגיש שפספסתי משהו, ושירים אקוסטיים, שירי ג'אז, שירים מזרחיים אפילו, וממש מהכל והכל. למה אבל נגיד מכל הסגנון שעכשיו הזכרת, יש סגנון מסוים שאתה מתחבר אליו במיוחד? עם הזמן כן, כי אני מקשיב ונוטה להיקשר לשירים מסוימים קצת יותר, זה טבעי לכל אומן לדעתי. הנטייה שלי לצלילים האקוסטיים של גיטרה אקוסטית כזה, קסומה כזאת, אין לנו ביצוע היום בסגנון הזה. כן, אוקיי. כן, יפה. טוב, אנחנו עכשיו עומדים לשמוע את הסינגל הראשון שיצא מתוך האלבום, נכון? את מתקפל. נכון, נשמע. שזה ככה שיר מאוד קיצי, ואני חושב מתאים לאווירה שבחוץ, אפילו שכבר חושך. וזהו, בוא תיתן רק קרדיטים לחברים שמנגנים איתך. טוב, אז הגיעו איתי לכאן הפרקשניסט שלי, ליל אמסלם, כבר תקופה ארוכה מנגן איתו. אהלן. גלעד מלכיור, גיטריסט בחסד. שהכרתי לאחרונה ואני מצפה לעבוד איתו המון המון, פשוט מדהים. וג'רארד ריי, האקורדיוניסט ופרקשניסט, גם לעיתות, לעיתים. איזה עברית יש לי. לעיתים. וזהו, זה הרכב שלי. ג'רארד ותיק מאוד במוזיקה והוא האבא של ההרכב, ואני מאוד שמח שהוא נמצא איתנו. יפה. ואימנואל ראובן מנצח על הביצוע הטכני. אמיר חדד מתקפל, ביצוע לייב כאן באולפן, הנה זה מגיע. כל מה שקורה מוציא כבר מהדעת, ואת לא רוצה לגעת בלב הזה. מי שמי
מסתכל, חושב את משוגעת, כשאת בי משלחת את מה שהצטבר. אז אני מתקפל ועוזב כאן אותך ואת הכל, כן אני משתדל, כדי שכלום כבר לא ינבול, כדי שכלום כבר לא ייפול, מתקפל לי. לבדך אני חופשי בינתיים, מרים את השמיים, כוכב על שמך, לא עוזב אותך, הראש עוד נח עלייך, חולם לו על ידייך, סטן שהוא נוטש כאן אותך ואת הכל, כן אני משתדל, כדי שכלום כבר לא ינבול, מתקפל לי, לה לה לה, לי, לה לה לה, מתקפל לי, לה לה לה, לי, לה לה לה, כדי שכלום כבר לא ינבור, מתקפל לי. מתקפל לי, לה לה לה, לה לה יפה מאוד, אמיר חדד. אם מתקפל, אגב, יש סיבה מסוימת שהשיר הזה בזמנו יצא כסינגל ראשון? כן. שסתם כי הוא קליט. הוא קליט. אוקיי. לא, והאמת שזה השיר הראשון שכתבתי יחד עם עומרי דגן. אוקיי. שעם עומרי דגן אתה משתף פעולה בחלק גדול מהאלבום. המון, בעצם כל האלבום הראשון הזה הוא פרי עצו מבחינה הפקתית. בלחנים הוא השתתף הרבה מאוד, בין אם הוא כתב אותם יחד איתי כמו בשיר הזה, או בין אם הוא כתב אותם לבד בשבילי. כן. וזהו, וזה נכתב יחד איתו, אני זוכר במרתף של הבית של ההורים שלי, כשנגמר כוכב נולד ורצינו לעשות שיר. יפה, אז הנה זו התוצאה. מה נשמע עכשיו? עכשיו אנחנו נשמע שיר שאני כתבתי לאחרונה ממש. כן. כשנכנסתי לתקופה של הרצה של האלבום הראשון הזה, ובמקביל רצון כבר לחשוב הלאה על אלבום שני, כאילו סיימתי לכתוב אלבום אחד, להקליט אותו והכל, ולא רציתי להגיע למצב של חוסר פריון מוזיקלי. אוקיי. אז התחלתי לכתוב שירים לאלבום שני, שאני לא יודע אם הם יהיו שם או לא יהיו שם, אבל מבחינתי חשוב ליצור, להמשיך ליצור ממש הרבה, לעתים קרובות. איך השיר נקרא בישראל? השיר נקרא בישראל... שיר שעדיין אין לו שם. יופי של שם. אם אתה רוצה לתת לו שם, לעשות לו ברית מילה בתוכנית שלך, אפשר לנסות משהו. זה מדבר על כוכב, האמת היא. אוקיי. ואני יכול לבקש רק משהו לאוזניות? בטח, תמיד. אם אני יכול לקבל את האקורדיון, בעיקר. זה, אתם רואים, זה כל הקסם ברדיו. הכל לייב ושידור חי. אז הנה, אנחנו מקווים שגם עכשיו תקבל באוזניות את מה שאתה צריך. ולדעתי אפשר לצאת לדרך. יאללה. אז הנה, זה מגיע שיר ללא שם. אם יש לכם רעיונות בסוף השיר איך לקרוא לו, אתם מוזמנים... לצ'אט. כן, או לצ'אט, או ב-SMS'ים, יהיה נחמד. אז הנה זה מגיע, בבקשה. אני
כוכב עכשיו לא הספקת למזכר את התמימות אמור לי מה אתה מאיץ לאן אתה מריץ את עצמך עוד לא הספקת לא הספקת עוד לא הספקת לסרטט את הכיבוש אמור לי מה יהיו עדים איך נפל במרחב מונע מכוח ההרגל שלו מתבדל ורץ לאש אולי הרוח תתגבר האש תדרך יותר מהר אוי למה כוכב עקשן עוד לא הספקת למזכר את התמימות אמור לי מה אתה מאיץ לאן אתה מריץ את עצמך עוד לא הספקת לא הספקת לא הספקת לסרטט את הכיבוש אמור לי כמה יהיו עדים איך נפל תשמע, אין לי תובנות לגבי שם השיר, אבל יש לי תובנה שזה נשמע מצוין, שזה מה שחשוב. תודה. אני חושב, יפה מאוד. טוב, רק צריך למצוא שם לשיר, זה הכל.